השאלה הזה, איך זה יכול להיות שמי שאני, שלא משתנה ולא מושפע, פתאום עכשיו תלוי במצב תודעתי? זה לא יכול להיות, כי אז זה בעצם מה שלא זז ותמיד חופשי, פתאום נהפך להיות תלוי במשהו שהוא בכלל לא מושפע ממנו. אז במה השאלות הזאת? השאלות הן לא מרגיעות את התודעה, אבל אם התודעה לא קשורה בכלל לאני שהוא שקט, משלב כל הזמן, אז השאלות זה לא מה שייתן לי למצוא את האני של השקט שלך. אלא אמרתי ארגיע את התודעה, כי זה בתודעה, השאלות האלה. נכון. העבודה המנטלית לא יכולה להביא... היא לא מגיעה למי שאת. לכן התעוררות למי שאת לא קשורה לעבודה או היעדר עבודה. אני יכולה לראות, כאילו, גם אם אני שואלת את השאלות, אני לא אעצמי תשובה, זאת עדיין בתוך התודעה שהיא מודעות שהיא דמיונית. נכון. זה גם שאלות. זה רק ניקוי והתרה, בתודעה. רק זה לא מאפשר לחוות ל... התודעה לא יכולה להגיע למי שאת. פשוט לא תוכר. היא... כי היא לעולם... למה היא לא יכולה להגיע? כי היא תמיד בתוך מי שאת. זה אומר, להגיע, זה אומר מי שאת תהיה באיזה נקודה מסוימת, רק... זה כמו להגיד, האצבע הזאתי, בתוך החלל, צריכה להגיע בחלל, רק איפה שהיא לא נעה, היא בתוך החלל, לא? היא... זה אשליה. לכן כל התרגולים לא מאפשרים באמת להתעורר למישהו. זה רק להסיר את האשליה, שתראה התודעה בעצם מתעסקת עם עצמה בשביל לראות שהיא לא אמיתית. זה לא מגלה את האמת, זה מראה רק שזה לא אמיתי. האמת אין לה שום מערכת יחסים עם זה שנע וחולם בתוך החלל. כי אתם יכולים, התודעה יכולה לבוא הפוך, תאמינו לכל מחשבה שהיא אמיתית, תזדהו עם כל מחשבה. במקום לנסות לא להאמין, תנסו להאמין. זה גם יראה אמיתי. זה יראה עוד יותר מגוחך אפילו. זה אותו דבר בעצם. כי יהיה תחושה של אני מנסה. ככה או ככה, זה לא משנה. התחושה היא האשליה שיש משהו נפרד. אני זה שעושה את העבודה, אני זה שחושב את המחשבה, אני זה שמנסה להאמין לה, או אני זה שמנסה לא להאמין למחשבה. אני שמזדהה איתה, או אני שלא מזדהה איתה. רק שרואים שאני הזה בכלל הוא דמיוני, או בוחנים, רגע, מי זה אותו אני הזה? זה מי שאני? כי מה קורה אם התודעה לא בתגובה? לפעמים מה שקורה, אנשים פשוט לא עברו מצב מספיק בתודעה שהיא איבדה שליטה. או שאי אפשר, התודעה לא יכלה יותר לעשות עבודה. גם זה קורה. כשמתרכזים לאורך זמן, יש מצבים שהתודעה פשוט, זהו, לא יכולה לעשות עבודה, היא טייפה. מה, איבדתם את עצמכם? ברור שלא. ואז מתחילים להכיר בעובדה שלחוות את עצמך ולהיות עצמך לא תלוי במצב שהוא של התודעה. מה קורה עם הגוף חולה? והתודעה גם נחלשת, כי בעצם זה הקרנה שלה, הגוף זה הקרנה שלה. והיא מזוהה את זה.
אז מה, אז אני איבדתי את עצמי? אני לא חווה יותר את עצמי? אז עכשיו אני צריך להיות פיזית בריא בשביל להתעורר למי שאני? רק מי שאני כבר אני. בשביל לעשות את העבודה זה עוזר כשהגוף בריא. אני לא יודע את זה. גם את זה אני לא יודע. כי אולי הגוף בריא ואז התודעה יותר אקטיבית ואז היא יוצאת יותר החוצה ואז יש לה עוד יותר רצונות. אני לא יודע גם את זה. אני לא יודע. זה רק מה שברור זה כל מה שהגוף והתודעה צריכים הם מקבלים. זה גם ההבנה שזה לא נוגע במי שאני. זה לא קורה לי. זאת אומרת, אתה לא חווה את עצמך ומזהה את מי שאתה, אז כשאתה בא לא בהירה, במצב של טשטוש או חולים... רק אני תמיד אני. כן, נכון. אז מה, אז מי רוצה לזהות אותי? כל הרעיון של להתעורר זה רק בתודעה הזאת. אוקיי, אז מי רוצה לזהות אותי? רק התודעה. אוקיי. מי זאת שרוצה לחזור? אוקיי, אז זה עוד פעם, לא אני. זה הבדלה. היא רק מאוד עדינה אולי. אני רואה את זה רק כביכול, אפרנטלי, הסיבה שלשמה כל זה מופיע, זה לשם אותו התעוררות. זאת עוד המצאה של התודעה. מעניין כשאין מחשבה, מה אז? ואז התודעה אומרת, רגע, מה, אז רק אני באבולוציה. רגע, אני, היא יצרה חלום חדש. באותו רגע היא יצרה חלום חדש. אני צריכה, יש איזה משהו. איזה מה? אני צריכה עוד לעשות עבודה, אני צריכה לתאם. אוקיי. חולמת. כן. לכן גם תרגול יכול להיות באיזה נקודה מלכודת. כי יש ישות שמשמרת את עצמה. אני רואה את זה כי יש אשליה שרק כשהתודעה בהירה ומבדילה, יש תודעה שהיא בהירה, אז זה נחווה בצורה מסוימת, וכשהתודעה היא כאוטית או כשיש תגובתיות, זה כביכול like and dislike, אוהבת, לא אוהבת, ואז כמובן שמי שאני לא משתנה, זה כל זה מופעים חסרי משמעות בתוך מי שאני, רק זה, רק כשיש תרגול אז יש איזו הצמדות לתרגול כדי לחוות איזושהי חווה מסוימת של תודעה אדירה, וזה המחשב. עוד כיסוי. אני הרי מאיר את כל המצבים. אז כשהתודעה בתגובה, מי מאיר אותה? אני. כשהיא שקטה, מי מאיר אותה? אני. כשהיא נעלמת, מי מאיר את עצמו? אני. מה השתנה? הצורה של התודעה. רק מי אני? תודה. אני לא משתנה. אני לא התודעה. התודעה היא תמיד משתנה. זה הטבע שלה. הטבע שלה זה להיות בתנועה, הטבע שלה זה בעצם מחשבות. כאילו השאלות שהשואלים, כמו נותנות את האופציה האחרת לגמרי, ואז אתה רואה שזה לא אמיתי. ככה אני חוויתי את זה. שהשאלות... זה גם יכול להיות דמיון, כל דבר. נותן לך את האופציה האחרת, ואז זה נראה פתאום לא הגיוני שיש שני דברים, אז... או כמה דברים, או כמה אופציות, פתאום האופציה שאתה נראית אמיתית, היא כבר לא. וגם האחרות כבר לא אמיתיות, אתה לא באמת יודע. הן לא אמיתיות גם. הן גם אמיתיות. אין מחשבה אמיתית. כן. כמו להגיד, היה לי חלום אמיתי. כן. כי ממה החלום מורכב? ממחשבות, שמות וצורות, רעיונות, מושגים. הוא תמיד נראה אמיתי. רק הוא, אפילו כשהוא נראה... אני אומרת שהיה לי חלום אמיתי. מצחיק.
אפילו כשהוא נראה אמיתי, הוא לא נהפך להיות כזה. הוא לא יכול. כי אין דבר כזה. אין משהו. גם בהירות. גם החלומות מהירות. טוב נראה. אין הבדל. יש לי חלומות כאלה שאני יכולה להיום בלילה. שאני חולמת שיש גנב. אז אני מתעוררת מפחד. אני בטוחה שיש גנב. זה לא יעזור, וכן אני... כי בעצם זה נכנס לתוך המצב של הירות. וזה החלום החדש, והתודעה מתוך הרגל רגילה להאמין שמה שהיא מדמיינת הוא יכול לקרות. כן. כן? אז ככה היא מקרינה את העתיד, ככה היא מפחידה את עצמה. אם אני אדמיין, אז זה יכול לקרות, יש לזה את הפוטנציאל לקרות, אז זה אמיתי. כלומר, אני מתייחס לזה ברצינות, כאילו זה אמיתי. אבל זה לא עושה את זה אמיתי, זה משאיר את זה לגמרי לי. בעיית השחרור זה שכבר אני משוחרר. אז עכשיו יש אני שהוא מדמיין שהוא לא, הוא מנסה להשתחרר. רק זה שמנסה להשתחרר זה לא אני. אני כבר משוחרר. כי זה שמנסה הוא דמיוני. עכשיו מה זה משנה מה הוא מנסה? הרי רואים שזה דמיוני? רואים שזה אמיתי? מי רואה את זה? השכן שלי. מי רואה? אז האנשים החכמים הנאורים ראו וגידו שיש לראות את המופשט ואת חוסר אמיתות המחשבה במופשט. המחשבה נראית אמיתית, ותבחנו רגע, מי מאמין את זה? אני. רק זה מי שאני? זה באמת האני? זה שמאמין? האני מאמין, זה אני? כי גם לפעמים מה שקורה, התודעה מחפשת חוויה. אפילו חוויה של שקל. אתה יודע גם, יכולה לנוח בתוך מצב של שקט? כן. כן, כי היא יכולה להיות אקטיבית ופסיבית. אבל גם כשאתה יודע נחה, זה דמיון. אם היא נחה, אז באותו רגע אין דמיון. הדמיון מתחיל כשהמחשבה מופיעה.
לפי מה ש... דברנו קודם, זה... בכלל לא משנה. יש... מתודה מכירה בטבע לא משנה, שאלה. ואז בעצם... הם באמת יגנעו, והם... כמו שהם במצב. גם אם התודעה תכיר במי שאני, רגע, רגע הבא היא לא מכירה במי שאני, היא שוכחת. אז זה משתנה, זה לא יציב, רק זה לא מי שאני. גם התודעה מחפשת חוויה מסוימת, ונמנעת מחוויה אחרת. אז מה זה אומר? זה אומר נניח עוצרים, עכשיו היא חסרת מנוחה. אז היא לא אוהבת. עכשיו היא מחכה מתי היא תפסיק להיות חסרת מנוחה ויהיה איזה שקט או איתך באיזה נוכחות מסוים. רק גם זה לא, זה לא משנה וזה לא משנה, זה מצבים שהם משתנים. אני מאיר את כל המצבים האלה. כן, כמו שאני בעצם שואלת זה זה שאלה מנקודת מבט של התודעה, שבעצם זה לא משנה אם, אם התודעה נשארת בחושך, אז זה לא באמת משנה, זה לפי מה שאני כי מי אני? רק השאלה מי אני, מי מגילה לאור. לא, לא קשור לשאלה. מי אני לא צריך שאלה בשביל לדעת את עצמו. נכון. זה כמו... מה השמש יודעת מה זה... משנה להם יש עננים או אין עננים. לשמש משנה אם במקום מסוים בכדור הארץ יש חושך, ובמקום אחר יש אור. כל מה שהיא יודעת זה אור. אני משנה את זה מה קורה כדור הארץ, כביכול, במילות האלה. נכון, זה לא משנה איזה מחשבות מופיע. אם מישהו, כביכול, באנלוגיה הזאת, אם מישהו יושב בחדר חשוך ולא נכנס אור לחדר, והוא מראה כל ימיו בחדר החשוך ולא מודע לקיומה של השמש, אין לזה שום משמעות. אין. אין לשום דבר שום משמעות. ובכל זאת משהו, יש איזה yearning for liberation. או לפחות כל של יצור. מי? כל... רגע. של התודעה. ומי את? אני לא יודעת. אז מה זה משנה לך אם לתודעה יש yearning for liberation או aversion for liberation, או דחייה? זה מה שמזכיר לי שאמרת של ה-knowledge הוא שאין knowledge. נכון. הידיעה שאני מי שאני איפה היא נמצאת? היא לא במחשבה. היא לא קשורה למחשבה. המחשבה רק חושבת שהיא מה שהיא חושבת. לא משנה מה היא חושבת שהיא. אז היא יכולה לחשוב שהיא גוף פיזי, היא יכולה לחשוב שהיא משוחררת, היא יכולה לחשוב שהיא מאושרת, היא יכולה לחשוב שהיא מומללה, היא יכולה לחשוב שהיא כבולה, היא יכולה לחשוב שהיא עלה. אבל הידיעה של כל זה, זה לא משנה. זה מחשבה, דיברנו. כן, הידיעה שאני, יש לי ידיעה שאני, יודעת, אני שקט ושאני מי שאני. זה מחשבה? לא, זה ידיעה. כי זה? כן. זה מי שאת יודע את עצמו בעצמו.
המחשבה רק תחשוב שלעצמה היא תחשוב מי שאין לי זה שקט ושבת. כן. רק היא תחשוב את זה תוך מי שאני. חשבתי, המחשבה חשובה, שבעצם מי שאני, מי, איך אני יודעת שמי שאני זה מישהו. היא לא תודע לעולם, היא רק תחשוב שהיא יודעת. כן. היא לא תדע לעולם את מי שאני, לא תכיר. היא לא תכיר בי. אז איך הבא סלט מסתיימת? לעולם כמשקים. מה? ראיתי בתוכי איך... אין מי שמזין את זה. הרי כשאני מנסה או אני רוצה, לא משנה באיזה כיוון, יש אני שמזין משהו. אני רואה שזה פשוט נעלם. כל מיני. שמתי לב ש... שפיתות שלי היא הרבה פחות. אז... רק זה אשליה. אשליה. כי מה זה שיפוטיות פתאום, מי שלי זה אומר, זה אני כבר? כן. או, האם אני אי פעם שופט? אני חסר שיפוטיות, אני חסר מחשבה, אני חסר תגובה, אני חסר, חסר מכל הדברים האלה, כל התכונות האלה. הוא לא תופס שום דבר כדי לשפוט. כשראיתי שפחות אני... עולים כל מיני דברים שאני יודעת שהמעצבנים מעוררים בי המון תגובות ועכשיו אני רואה שזה עולה, שזה ישנו, זה לא עולה אפילו אצלי, זה לא אצלי, זה מחוץ לי. כל מיני דיבורים שפעם, שלא אהבתי אותם, היה לי כל מיני סיפורים עליהם. ואני פשוט מסתכלת עליהם, ו... שוויון נפש כזה, לא... אין לי... לא אכפת לי, לא יצאה שקית. מקבלת את... אפילו זה לא לא שלא אכפת, אני כאילו שומעת. ו... אני שם. אז זהו. אפשר להגיד שוויון נפש. שוויון נפש זה של התודה שהיא פשוט בהירה שקטה. כן. זה לא הסיפור שלי בכלל. כן, רק מי שאת בכלל גם אין את זה במי שאת. אני יודעת. תודה הייתה יותר פעילה. אוקיי, מה יקרה אם היא באמת תהיה עוד יותר פעילה פתאום? אני אהיה מאוד שקט. אם היא לא תהיה פעילה? לא, אם היא תהיה עוד יותר פעילה. אז היא מכסה לי את כל ה... מכסה את מי שאני. כי אני שוכחת את פתאום של מי שאני. אז השכחה הזאת זה עוד מנטלית. כן. זה לא משנה אם התודעה אקטיבי או לא אקטיבי. מי שאני, אין לו שום מערכת יחסים. אני יודעת. זה ידיעה. אם אני נכנסת לסיפור, אז הידיעה הזאת... אז רגע, יש שני אני שיטו. יש הרבה אני. יש רק את מי שאני. כן. וזה שנכנס לתוך סיפור, הוא חלום. זה לא משנה. הוא גם לא אמיתי. אין שני אני, אין שני אני. עכשיו, לפעמים לתודה היא זה קפיצה מדי בשבילה. אז עכשיו חייבים אותה להמשיך לעשות עבודה. מה זאת אומרת? לפעמים זה קפיצה מדי לתודעה. מה קפיצה? במה למה?
מה שדיברנו לפני רגע. בין תודעה אקטיבית לתודעה שקטה. לא, לגבי מי שאת והתודעה. להבין שם שני אני. אין שני אני. גם אם אני נראה אמיתי, מה שנראה זה אומר הוא מופיע ונעלם, זה לא אני. כן. הוא דמיוני, הוא חלום. גם חלום מופיע ונעלם, מתחיל ונגמר. אם אין את ה... עדיין אין את ה... התעוררות לזה, אז לפחות שהתודעה תמשיך לעשות עבודה. כשהתודעה נחה... אני לא שומע כמעט. כשהתודעה נחה... היא עדיין מזהה חפץ וחפץ. לא, זה עם הקרינה ישר. אין זה... אז היא כבר לא נכה? אותו רגע עם הקרינה יכולה להיות איזה יציאה החוצה כמו. ברגע שהתודעה מזהה שהרישום של החפץ כרישום היא קרינה, היא הלבישה עליו פה שם. אלא ש... ואם... זה גם לא משנה אם היא הלבישה עליו שם. לפני שהיא הלבישה עליו שם. אז רק עצמי לבדי קיים. אחרי שהלבישה שם, רק עצמי לבדי קיים מאיר את ההלבשה.